Still a brain rot. טוב, אז הנה אח שלי, רגע, אני אלך אליו. איפה הוא? אוי, רגע, שתייה. שלא יגנוב לי. רגע, אני הולכת להניח את הטלוויזיה, ושזה לא יפריע לנו. יש מלא מוטציות ואני ממש רוצה לעשות לזה לייב. לא בטוח שאני אצליח. גם היום יש, אז תגיבו אם אתם מעדיפים היום. לפחות שיש גלגל. טוב, נראה לי אני יכולה לפתוח. בוא נראה מה זה. מה זה החרא הזה? אומייגאד! תיסעו. אני אזרוק אותו כי הוא לא מביא לי כלום בתכלס. טוב, אז תקשיבו. אומייגאד. בבקשה תעזרו לי להשיג ברנולטים, כי יש לי רק 56 וזה לא מספיק, כי אני צריכה עוד. אני ממש רוצה להגיד להשיג אותו, את ההיפופוטם הזה, את טריפיטרופי, זה לא טריפיטרופי, זה בכלל לא כל אחר מזה, אין לי שמץ מזה. בא לי להשיג את כולם בקיצר. יש לי נראה לי יותר לבה מאשר רגיל. טוב, אז בקיצר בא לי לעשות עוד פעם את זה. איך שאני משחק בכלל? לא, איך שלי יצא. יאללה, בואו נעלה. מקווה שיצא לנו טובים בלייב, בסרטון הזה, זה לא לייב. אוקיי, בואו נשים את זה. נקרא לזה 3 רואים קיצר. אז הולך להיות היום דברים מטורפים ב-10 בלילה, ותתחברו כי זה שווה, ואולי אני אעשה היום לייב. אפילו נראה לי אני אעשה עכשיו, לא, אבל עכשיו אין דברים מעניינים. בקיצר, מי שרוצה אותי בחברים, זה שמשתמש. תצלמו לך למסך. אוקיי. בזה שאין מוטציות, כאילו ממש רציתי מוטציות. אבל שתדעו, אני לא משחקת בשרתים רגילים, אני משחקת רק בשרתים, וזה לא השרת הפרטי שלי, זה שלי בכיתה שלי. הוא פשוט נותן לי ולאח שלי לשחק בו. כי אצלי העברתי את המשתמש הטוב שלי לטלפון של אבא שלי, כי בטלפון שלי היה לי איזה בעיה עם שמץ. של מה? אז זה למה אני נראית ככה. קיצר, יש לי משהו למעלה? לא. אני ממש רוצה שתעזרו לי, כי אני אקנה אותו... ליונל קקטוזלי. בא לי להשיג את טריפיטרופי החדש. למה אתה מתקדם ככה לאט? מקווה ששומעים אותי, כאילו אני לא יכולה לצרוח. מקווה שזה יתפרסם, כי בזמן האחרון אני לא מתפרסמת, והייתי מסכימה עם זה, כי פשוט לא העליתי בערך חודשיים. לא יודעת למה, פשוט אני אף פעם לא מצליחה, לא מספיקה, אז כן סליחה.
נראה לי אני אעשה שכל יום אני מעלה פרק. תגיבו לי במה אתם רוצים שאני אשחק. נגיד אני יכולה גם לשחק ב-99 יום. זה משחק דווקא ממש אחלה. אוקיי. אני ממש רוצה להגיד לכם תודה ל103 מנויים. מקווה שאני אפרסם הרבה יותר, כי זה אחד החלומות הגדולים שלי, להיות אחת המפורסמות. ולמי שיש טיק טוק אני אראה לכם את העמוד שלי בקרוב. כן. טוב, אני אעשה לכם נראה לי סיור, כי... אוקיי, יש לי את טרללו בלאבה, אני לא כזבת אותו. טרללו רגיל, קריגלינו, פרוטוניני, איך שלא אומרים אותו, מטה, אומרים מכורה אליו, הוא חמוד בטירוף, הוא דינדינדון רגיל. אוי, יש לי גם עוד טרללו, עוד אחד כזה, אין לי שום צריך אומרים אותו. לבקה סטורנה סניוריטה, לבה, שימפנזיני ספיידריני, סיקרט בדיימונד, לסטרלטו סיקרט גם בדיימונד, עכשיו נעלה. אני לא יודעת אם זה טוב או לא, כאילו, כי יש יותר טוב נגיד, יש את לבקה, לא לבקה, לרמרמן מדונדון או לגרנטה קובליזציוני. אוקיי, יש לי את אולקללו, אודין, את הטווס ושוב אותו וטרללו. זה היה סיור הנאה מאוד, כן. אוקיי, אני כאילו אורנגוטיני אננסיני. רואים כמה זה יעלה לי? בינתיים יש לי רק 12% לקבל לזינדרי. אז בואו ניקח את אורנגוטיני ונראה כמה עכשיו יהיה לי. אוקיי, רגע שנייה, אני אסגור את זה. קיצר, אז בעדכון החדש יצא שאפשר להעביר בריינרוטים ממקום למקום, כמו זה למשל. אם אתם שמים במכונה הזו 4 בריינרוטים, אז יצא לכם בריינרוט אחד, או יותר טוב או יותר גרוע. לפי דעתי זה רק ממה שיצא, כי נגיד, אני אראה לכם מה יצא לי. יצא לי הייתי סעור, את זה ראיתם? יצא לי... שנייה, איפה הוא? יצא לי כזה... נראה לי הוא אפיק. הנה, את הקוקוס הזה. ויצא לי גם... שכחתי מה זה. רגע, יצא לי. לא יודעת כמה סיכוי יש לי עכשיו. ליונל קקטוזלי. אוקיי, רגע, שנייה, בוא נפתח. עכשיו יש לי עדיין 12% לקבל לג'נדרי. אוקיי, יאללה, בוא ניקח אותו. אוקיי, יאללה. בואו נעביר. אני לא משחקת בשרתים רגילים בגלל שאני מפחדת שיגנבו לי. אוקיי, בואו נראה כמה יאללה. 360,000. אוקיי. אני קונה. וצריכה גם לחכות 30 דקות עד התוצאה. אז אני אתקן אתכם בפרק הבא, כי זה ייקח מלא זמן בטח. אוץ'. אוקיי. אומנם זה הפרק ממש קצר, אני ממש מצטערת, אבל אני רוצה לעבוד על עוד סרטונים ולערוך אותם. אז זה היה הסרטון, תפרגנו בלייק ובעוקב, וביי יוש.